תארו לעצמכם ערוץ טלוויזיה שמשוחרר משיקולי רייטינג, כזה ששם במרכז את יוצרי התוכן והקהילה ממנה הם באים. יכולים לכפוס גם את העולם התקשורת. בעידן שבו הכל נמדד על פי אחוזי צפייה ולייקים, זה נשמע דמיוני. אבל ערוץ כזה של שידורים קהילתיים אכן קיים בשלט, אם רק תגיעו למספר 98. יש פלטפורמה קהילתית שבה כל מי שרוצה יכול לתת ביטוי לשפה שלו, לתרבות שלו, לדעות שלו. דוברי העיראקית, דוברי הרוסית, בעלי זיקה אקולוגית, הקהילה ההומו-לסבית או הטלוויזיה החברתית. ואכן, ערוץ 98 משדר 24 שעות ביממה, תוכניות שמופקות על ידי אלפי מתנדבים, מ-100 גופי שידור קהילתיים וב-22 שפות. ביטוי דמוקרטי לקשת התרבויות והדעות בחברה הישראלית. המדינה, שאמונה על התמיכה בשידור הקהילתי, פועלת להחלישו, בדיוק כפי שעשתה לחדשות המקומיות שבשיטת הסלאמי הלכו ונסגרו. ב-2012 קוצץ התקציב שמוקצה לגופים הקהילתיים בחצי, מ-3 מיליון ש"ח ל-1.5 מיליון, ותהליך הגשת הבקשות הפך למסורבל מאוד. התוצאות לא יכרו לבוא. אם ב-2011 קיבלו תמיכה ממשלתית 62 גופי שידור, מספרם צנח ל-31 בלבד ב-2014. קבוצות ראו שלא רק שהן מגישות וממלאות את כל התהליכים, הן נקראות כל פעם חזרה על ידי רואה חשבון של משרד התקשורת, שאחראי על כל העניין, וכל הזמן יש התכתבויות, הטופס הזה חסר, הטופס הזה לא שלם. אם אנחנו בסופו של דבר מקבלים 15,000 שקל, אז אנחנו בשביל מה לבזבז קרוב לשני שליש מהסיפור הזה לרואי חשבון? ולכן כמות הקבוצות שמגישה כל שנה הולכת ופוחתת בגלל הבירוקרטיה שנוצרה על ידי משרדי הממשלה. המדינה בודקת כל גוף שידור על ידי 3 משרדי ראיית חשבון פרטיים שונים. משרד ראשון יבחן האם ראוי לספק לגוף אישור ניהול תקין מטעם רשם העמותות. משרד שני יבחן את בקשת התמיכה של הגוף מטעם משרד התקשורת. משרד שלישי יבצע ביקורת עומק מטעם משרד האוצר לגבי אופן ניצול כספי התמיכה. שילוש הבדיקות עולה למדינה לא פעם יותר מגובה התמיכה שניתנת לגוף הנתמך. אין ספק שבמצב עניינים זה משתלם למדינה לעשות הכל כדי לצמצם את מספר הגופים הנתמכים. אני מרגישה שיש פה רגולציה ועודף רגולציה ורגולציה על רגולציה, ובסוף, בשורה התחתונה, כל הסכום הוא מסתכם ב-20,000 שקלים. זה משהו שהוא נשמע לא הגיוני. הטלוויזיה הקהילתית של חדרה מופעלת על ידי 40 מתנדבים, גמלאים ברובם. הם מסתייעים בעמותה למען הקשיש כדי לממן את פעילותם השוטפת, מכיוון שהתמיכה השנתית ממשרד התקשורת מגיעה רק בסוף השנה. אנחנו מקבלים את הכסף רק לקראת דצמבר. ובעצם, אז אם לא היינו, אם לא היה לנו את המימון ביניים של העמותה, לא היינו יכולים להסתדר. ומה שקורה זה שרק מי שיש לו על מי להסתמך, בעצם יכול להפעיל טלוויזיה קהילתית. כי אתה לא יכול רק בסוף שנה לקבל על הוצאות שהוצאת במהלך השנה. אני לא יודע למה התקציבים בעצם מתמעטים משנה לשנה. אנחנו מגישים את הבקשה כמו בכל שנה, וכל שנה זה יורד ויורד. פעילי התוכנית סביב הטבע מצאו פתרון. הקבוצה ממשיכה לשדר בתמיכת החברה להגנת הטבע, מה שמוביל לניגוד אינטרסים ופגיעה בעצמאותו של השידור. אנחנו כן רוצים להישאר גוף עצמאי וניטרלי ופחות להסתמך על תמיכות חיצוניות, שהמתנדבים שלנו יהיו אלה שיכתיבו את התוכן, שהם ייצרו את התוכן בעצמם, שנוכל להקדיש זמן להכשרה שלהם. וברגע שאנחנו נתמכים על ידי גוף כמו החברה להגנת הטבע, אנחנו יותר עושים פעילויות שקשורות אליהם. כלומר, אנחנו מפיקים תוכן שהוא מאוד מאוד מתוך החברה להגנת הטבע. היעדר שקיפות באופן הקצאת התמיכה מקשה על גופי השידור לשפר את בקשותיהם לעתיד ולבקר את אופן חלוקת התמיכות. עוד התברר כי המועצה לשידורי כבלים ולוויין האמונה על חלוקת התמיכות אינה מתחשבת באיכות התוכן המשודר לצורך הקצאת התמיכה, כמתחייב, בטענה שאין לה כוח אדם לבדוק את התכנים. האם יכול להיות שכל הכספים בוזבזו על ביקורת ובירוקרטיה? לאחרונה, הטלוויזיה הקהילתית עמדה שוב בפני סכנה סגירה, הפעם עקב המלצת ועדת פילבר בראשותו של מנכ״ל משרד התקשורת, אשר המליצה להסיר את הרגולציה על השידור הקהילתי. לאחר לחצים מקשת פוליטית רחבה שהפעילו גופי השידור,
חזרה הוועדה מהמלצותיה, אך תחושת האיום על השידור הקהילתי לא הוסרה. אני מדבר על ערוץ 98, הערוץ הקהילתי בכבלים. ומה המסר? לא אכפת לנו מכם, לא מעניין אותנו מה אתם עושים, לא אכפת לנו מהחיים שאתם חיים בארץ הזאת, אתם פשוט לא מעניינים אותנו. אני לא יכול להגיד שאני שמעתי ממישהו שהוא רואה בשידור הקהילתי איזה משהו שיש לו ערך חברתי, קהילתי, דמוקרטי וכו' וכו'. אני גם לא חושב שזאת השפה, זאת לא הטרמינולוגיה, ואני חושב שזאת הבעיה.